החלטנו לעשות ריקוד פלאש מוב לחתונה של תום ורענן, על השיר את ואני של שלמה ארצי. ריקוד פלאש מוב, מה זה? מה זה? אנחנו מתחילים לרקוד קבוצה קטנה, ולאט לאט מצטרפות עוד קבוצות. מה שנעשה עכשיו נראה לכם את הריקוד כולו, ואחר כך נסביר בדיוק את התנועות ואיזה קבוצה נכנסת איפה. מה שחשוב זה שתלמדו טוב טוב את התנועות בבית ותבואו מוכנים לחתונה ותעשו את הכל דרמטיות, התלהבות, שמחה, והרבה כיף. ולזרום. ונתחיל, יאללה. בחלק הראשון מתחילות חלק מהחברות של תום מהבית. כאן מצטרפות עוד חברות של תום מהבית. כאן פזמון ראשון, חברים של תום ורענן, עוד מהבית. פזמון שני, המשפחות של תום ורענן מצטרפות. ובית שני, כל שאר החברים מוזמנים. יפה מאוד, כבר פעם עשירית שאנחנו מצלמות. אנחנו עכשיו נראה את התנועות איטי יותר, שתלמדו ככה את התנועות. חשוב שתשימו לב טוב לצעדים, וזהו. יאללה. ומאיה תסביר גם בדיוק בכל קטע איפה כל קבוצה נכנסת. קבוצה. טוב, אז הבית הראשון מתחיל בשמש. ידיים כלפי מעלה, עד שמגיעים למעלה. מפה יש לנו צעד, אנחנו עושים בזוגות, סיבוב, ואז עם היד ימין, גם צורה של שמש מסביבנו, ומפה סיבוב, צעד, צעד, עכשיו נכנסות שאר החברות של תום, קבוצה נוספת. ואנחנו עושים שוב את אותן תנועות. עושים שמש, צעד, סיבוב, ושוב שמש עם האצבע של יד ימין. ומפה יש לנו ימינה, צעד, לספור, צעד, לספור. עכשיו אנחנו מגיעים לפזמון.
בחלק הזה נכנסים כל שאר החברים מהבית, של תום ורענן, עכשיו וכזה. מה שיש לנו, אנחנו עושים עם האצבע, בעצם לתום ורענן. את ואני מתקדמים. צעד רדיפה. את ואני, כן, מתקדמים. ידיים מלמטה, עולות למעלה ואחורה, מסתובבים. ושוב, את ואני, ידיים למטה, ומסתובבים. ואז אנחנו מגיעים לבית השני. בחלק הזה נכנסים כל שאר האורחים, כל החברים, כל המכרים, מהצבא, מרוטשילד, מהאוקי, לא יודעת מה, כולכם מוזמנים להצטרף בחלק הזה. אמרתם שהמשפחה נכנסת? המשפחה הייתה צריכה, סליחה, להיכנס בפזמון השני. בפזמון השני, גם, בהתחלה, בסדר? אז הבית השני מתחיל שנינו יום ולילה, יש לנו שנינו יום ולילה, סיבוב לצד ימין, בלי מחיית כף, סיבוב לצד שמאל, וידיים למעלה, צד שמאל, ולמטה, צד שמאל. מפה, קדימה, מין גל כזה, ידיים עולות למעלה, ויורדות למטה, בדרמטית. ניצחון. ושוב, עולות תוך כדי שאנחנו קמים, בצורה שמש. כשבידיים מגיעות למעלה, אנחנו ממשיכים גם עם גל כזה, אחורה. יד בגדית יד. ומפה יש לנו סיבוב עם הטוסיק. 1, 2, 3. ידיים עולות למעלה ושמים יד אחד על השני, כמו שמצידנו. ונגילה. מרימים רגליים 4 פעמים. ימין שמאל, ימין שמאל. ופה בעצם אנחנו מגיעים שוב לפזמון. כן. אז יש שוב פעם לתום ורענן, אל עצמנו. צעד רדיפה, תום ורענן, אלינו. צעד רדיפה, גל מלמטה, חוזר אחורה, סיבוב נמוך, ושוב פה יש איזה שנייה כזה, אפשר כזה. כן. רדיפה, אלוקה על עצמנו, רדיפה, מלמטה, סיבוב. זהו, עכשיו הבית השני בעצם חוזר עוד פעם, רק לא על כל התנועות. אז יש לנו ימינה, שמאלה, סיבוב, סיבוב, ידיים שוב, שמאלה, ימינה, שמאלה, עולות, ופה נגמר הבית. מפה אנחנו שוב חוזרים לפזמון, אז עושים את ואני, קדימה, את ואני, עולות, סובבים, פעם אחרונה, עם כל הכוח, שאין, סתם. ופה מתחיל השמח. פה מתחיל פזמון שחוזר על עצמו, אז בעצם ככה כבר מתחילים להשתולל, לרקוד כזה בזוגות, ככה, אם רוצים, אם לא, לבד. וזהו, אנחנו מקווים שהבנתם בערך, שזה נראה לכם נחמד, שנהיה הרבה אנשים זה יצא מגניב. זהו, אם יש שאלות, בקשות, מעניינות, אתם מוזמנים